אז הילה שלקמן, שלום לך. שלום. ברכות. תודה רבה. סיימת את התלמוד. בואי, רגע, גם עשתה היסטוריה. תסבירי מה זה אומר. הראשונה? הראשונה שסיימת בגיל 17? לא, לא. אומרים שאני הכי צעירה, אני לא יודעת. אנחנו קבענו שעשית היסטוריה. יפה. נדבר עם גינס גם. מה זה אומר? תסביר לנו את המשמעויות למי שלא מבין. אז יש, כאילו, הגמרא זה מאוד ארוך, וכדי שזה יכול להיות נגיש לכל אחד, ובאמת, כאילו, ריאלי לסיים את זה, חילקו את זה לפי ימים. כל יום, אף יום דף. אז זה ממש לוקח הרבה זמן, זה מסלול של 7.5 שנים, וואו. שכל יום צריך ללמוד, ואם מפספסים, אז משלימים. רגע, אז התחלת בגיל 9.5? בגיל 10, כן. גיל 10. מה גורם לך בגיל 10 להתחיל לעשות דבר כזה? אבא שלי ואח שלי הגדול, ארי, הם סיימו, הם למדו בסבב הקודם. זאת אומרת שהם התחילו כשאני הייתי בת 3. אז ראית אותם לאורך השנים? כן, זה היה משהו מאוד נוכח בבית שלנו. כל יום הם ישבו סביב הדף ודיברו וקראו וזה? כן, ואני ידעתי שזה מיוחד, וכאילו ראיתי שזה משמעותי, אבל לא חשבתי שזה כל כך קיצוני או לא קיצוני. לפי התמונות זה ממש אירוע משפחתי, כלומר אין יום שלא יושבים וכולם סביב האבא ומדברים על זה, וואו, איזה יופי. אתם משפחה דתית? כן. דתית. אז זה חלק מה... כמה זה קשה להצטרף ל... לשבע שנים, 7.5 שנים של לימוד? זה קשה. כאילו, אני ואח שלי הקטן, יוסף, כשהתחלנו, אז היינו קטנים, 9 ו-10, אז לא ממש הבנו את המשמעות של זה, אבל באמת מתרגלים ויושבים כל יום, וזה כבר לא נהפך לאיזו מטלה שהיא קשה. כאילו, זה בסדר. אבל איך בגיל 10, 11, 12, 13 בעצם לוקחים טקסטים שמורכבים בחלק? תקשיב, אני אתמול, היה לנו אייטם אחר, אז לא הצלחתי להבין שום דבר. לא הבנתי. זהו, אני גם ניסיתי לקרוא גמרא, ולא ממש הצלחתי להתקדם מעבר לתעמוד אחד, אבל איך מבינים את מה שכתוב שם? אז באמת, אני ממש זכיתי, גם אבא שלי הוא מאוד חכם, אז הוא היה מלמד אותנו ומעביר לנו, ויש הרבה ספרי גמרא שיותר קל להבין אותם עם הפירושים שכתובים, וגם בבית ספר, באולפנת נווה חנה של אור תורה סטון, אז גם היינו לומדים, יש לנו שיעור גמרא עם הרב רפי אוסטרוף, שגם ממש משמעותי. כלומר, צריך שיהיה מישהו שם שיבאר את הדברים. כן. רגע, מה השאיפה הבאה? אני חושבת שאני לא יודעת, להמשיך ללמוד. רגע, חידון התנ"ך לא משהו שהיה על הפרק גם? אני... נראה. מה זה תנ"ך בשבילי? זהו, זה מה שאני אומרת, תנ"ך אחר כך זה קלי קלות. מה זה תנ"ך בשבילי? זה בקטנה. זה ממש, זה לקרוא את השלגיה. זה בקטנה. אז יפה, אנחנו מאוד גאים בך, כל הכבוד, זה מקסים ויפה, ותשארי, תספרי לנו גם איך עושים את זה. בא לי להצטרף, אז תסבירי איפה קוראים את זה ומבינים גם משהו. תודה רבה.